the gentleman. שלום וברוכים הבאים לבליפ. תוכנית הנוער שמשתדלת לשמור על איפוק. ממש. בהתחלה לא כל כך רציתי, חששתי, אני מכיר את הדברים האלה, אני יודע איך זה נגמר בסוף. זה אף פעם לא נגמר טוב. אבל ניסיתי. שמעתי לילדים שמתמכרים לזה ולזה, אבל הבן שלי הוא כבר בן 17, מי אני מורים, מי אני משחק של אקשן, אבל המשחק של סוכריות... אצלנו, במכון לגמילה מאפליקציות ממכרות, מגיעים מדי שנה כאלפי אנשים ונערים ונערות. אנחנו שמים אותם בחדרים ודואגים שאף אחד לא יגע באפליקציות. ומי שנוגע באפליקציה, אנחנו מחשמלים אותו! סליחה. בוא נמשיך. בכל חודש אשתף פעולה עם אחת מלהקות הנוער של מעלה אדומים ונפיק להם קליפ. הפעם? אז מה? מה אז מה? אז מה? זה השם שלהם. אז... השם אז מה? וואו, זה התחיל בכלל ממדמון ויובל שהם דיברו בטלפון ואז הם אמרו כזה, די, צריך למצוא כבר שם ללהקה, אז בכלל היה לנו breaking point, לא היה משהו, לא היה משהו עם משמעות בכלל ואז הם אמרו, טוב יאללה די, אז מה, צריך כבר למצוא משהו, אז מה, אז מה, ואז כזה, וואלה, אז מה. סול החובות זה השיר הראשון שיצא לנו כאילו, באמת, שאמרנו וואי, זה אחלה שיר ואז התחלנו גם כל מיני אנשים בחוץ התלהבו ממנו. סול החובות, קצת אהבה לשמח זה יכול להיות, ליאור. אז בהצלחה רבה ללהקת אז מה? אנחנו רוצים לומר שלום לליאור כהן, שדבר איתנו היום על תופעת הנרקיסיזם. ליאוריזם. טוב ששאלת. אך, איך אני חולה על עצמי. אין, אני בינתיים כזה מושלם, אין, אני כמה הפקתי את התוכנית, כמה ערכתי, כמה שיחקתי, כמה צילמתי, כמה עשיתי הכל בזכותי, יש את התוכנית הזאת! שלום וברוכים הבאים לפינת התנות! והיום בתנור הולכים לדבר כרגיל על כל מה שחם, חם, מאוד חם. אבל לא כזה חם. אם יש משהו שכולנו לא אוהבים לראות בטלוויזיה, זה פרסומות עם ג' יפי. לתומי חשבתי שכל הג'לים להסרת כתמים דומים. אני חשבתי בדיוק כמוך. ואני חשבתי ששתכן תמותו. אחרי שראיתם איך אנחנו עובדים על התוכנית הזאת, תוכלו לראות אותנו מפשלים, משתגעים, מטמטמים, מתבגרים, מתעצבנים, מתקלים כן, אולי פשוט נראה איזה. שלם? יאללה, בוא נתחיל. סצנה 14. ניסה לבית ספר. זה 14. די! וואי! אני אפילו אירה הזאת, עתיד כמוני! שחור בפנים, לבון בחוץ! עקרונית אני בסדר. אני רק צריכה את הכדורים שלי, בכל יד.